כאבים בכתף יכולים לנבוע מכמה סיבות. סיבה הראשונה היא באמת תוצאה של שחיקה של המפרק. מפרק הכתף הוא מפרק מאוד מורכב, יש לנו תנועה של 360 מעלות. מצד שני צריך להיות סינכרוניזציה בין כל השרירים שמרכיבים את הכתף. זה מפרק שמורכב גם מעצם השכמה, גם מעצם הבריח, גם מעצם הזרוע, והשילוב של כולם לפעמים מוביל לאיזשהם בעיות. יכול להיות שחיקה של הכתף, יכול להיות הסתיידות שמופיעה על הגידים באזור נקודת החיבור אל העצם, וזה גם כן יוצר תהליך דלקתי שלפעמים מתמשך, הבן אדם לא מרגיש כלום, פתאום מופיעים לו כאבים. ואז יש צורך בטיפול בהתאם. הטיפול כולל קודם כל עבודה על טווחי התנועה. מאוד חשוב להחזיר כמה שיותר מהר את טווח התנועה של הכתף. כי אם לא עושים את זה, יכול להתפתח מה שנקרא כתף קפואה, frozen shoulder. frozen shoulder זה הידבקות של הרקמה שעוטפת את המפרק. לפעמים מה שקורה, הדלקת כבר עברה, אבל הבן אדם נשאר עם ההידבקות, ואז הוא לא יכול להזיז את היד. ולכן חשוב מאוד, כשיש לך בעיה בכתף, לא ללכת עם היד צמודה אל הגוף, אלא ההפך, להניע, להפעיל אותה כמה שיותר. כמובן שבכל טיפול של בעיית כתף, בארגז הכלים שלנו מככב מכשיר BQ לייזר, הוא מאוד מאוד מומלץ למטופלים להשתמש בו גם בבית מספר פעמים ביום כדי להאיץ את תהליך השיקום, קרי ריפוי התהליך הדלקתי ושיקוך הכאבים. מכשיר הלייזר בטוח ואין קונטראינדיקציה להשתמש בו החל מהגיל הרך ועד המבוגרים ללא שום בעיה.